אוקיי, התחלנו. You'll אה, see Daniela. She's on the panel. את צריכה לשים את עצמך במיוט. אימא? כן, זו אימא שלי. אימא שלי גם, היא תמיד עולה לכל הזומים ואני גם אימא אני שלי פה. מפרגנת, זה מרגש. כן, באמת? איזה כיף. כן. איזה כיף. טוב, חברות וחברים, ודי, אני חושבת שאנחנו רק חברות. ערב טוב. אני יסמין, אני המנכ"לית של פורום 1325, וממש לאחרונה גם הפכתי להיות רכזת קשרי הממשל של קבינט הנשים, ונשים עושות שלום, וקבינט הנשים שותפות פה גם לוובינר הזה. אני גאה ושמחה ובאמת מתרגשת לארח היום ארבעה חברות פורום שלנו, וחלקן גם חברות קבינט הנשים, דורה בנדר, שרון דולב, דניאלה הרמוני וופא שער, שייתנו לנו קצת מהפרספקטיבות שלהן על אינטגרציה אזורית, שלעיתים יכול להיות שזה נשמע במציאות, בהיסטוריה שאותה אנחנו חיות בעודנו מדברות, אני מקבלת את הפושים, לפעמים זה מרגיש קצת כמו חלום באספמיה כזה. אבל אנחנו פה לדבר היום על מה שכבר קורה בשטח, וקורה המון, ולפעמים אפילו נטו מכורח הנסיבות כבר יש מידה מסוימת של אינטגרציה אזורית, ואנחנו פה לחשוב גם מה אפשר קדימה, מה האתגרים למה שיקרה קדימה, מה חייב שיקרה או רצוי שיקרה, ואיזה הזדמנויות גם קיימות היום בשטח. אה, אז נתחיל ככה באיזה פתיחה, כל אחת קצת תציג את עצמה ותחבר את עצמה, תספר על החיבור שלה לנושא. אה, מישהו רוצה להתחיל? שרון, אני מנדבת אותך ככה, כי במקרה את במרכז המסך שלי. אוקיי. טוב, אז שמי שרון דולב, אני ממנכ"לת ארגון אזורי שנקרא Middle East Treaty Organization, שלמרות שהחזון שלו הוא על שלום ופירוק מנשק להשמדה המונית, עד עכשיו עבדנו בעיקר על נשק להשמדה המונית, עם היסטוריה קצרה סביב יוזמת השלום הערבית, ואם יהיה זמן ניכנס לזה. Mm. אני רוצה להתחיל עם למה אזורי בכלל? זאת אומרת, למה לחשוב אזורי? כשבעצם הנקודת מוצא שלנו היא ישראל, ולכן האוטומט המתבקש הוא ישראל פלסטין, ואולי קצת המדינות שסובבות אותנו, זאת אומרת עכשיו יש אופציה עם לבנון וכן הלאה. אני חושבת אבל שאי אפשר להסתכל לא על הנושא הישראלי-פלסטיני, לא על הנושא של ישראל-לבנון, בטח לא על ישראל-איראן, ולא על כל קונפליקט, גם אנחנו מסתכלים עליו מנקודת המבט הצרה שלנו כישראליות, לא יכול להיות לו פתרון שלא מערב עוד גורמים באזור. יש עוד נדבך לזה אם אנחנו מניחות, יוצאות מתוך נקודת הנחה, שאי אפשר יהיה להשיג פתרון כלשהו בלי הסכמה ישראלית, אז גם סקרים מראים שבקרב הישראלים פתרון אזורי הוא פתרון שיכול לתפוס יותר מאשר פתרון שהוא רק בין ישראל לפלסטין. זאת אומרת, גם מבחינה פרקטית של איך מוכרים את השלום הזה, את הרעיון הזה לישראלים, הרעיון של אה, אזוריות הוא חשוב. וגם אם מפרקים את זה, בואו ניקח את אחד הנושאים, למשל נושא הפליטים, ביוזמת השלום הערבית, או בכל הסכם עתידי שיהיה. כן, לישראל יש תפקיד מאוד מאוד חשוב, התפקיד של ההכרה, קודם כל, במה שקרה, זאת אומרת, ההכרה בנכבה, ההכרה באחריות הישראלית לנושא של הפליטים, אבל בלי שיתוף פעולה של המדינות שמערכות היום את הפליטים, אבל לא נותנות להם מעמד קבע או מאפשרות השתלבות אמיתית, לא נגיע לשום פתרון. זאת אומרת, הפתרון חייב להיות פתרון שמקבל איזושהי תמיכה אזורית, ולא רק אזורית. אז בואו נתחיל מהאזור. עכשיו, בשנת, כאן תתקנו אותי מי שזוכרת, השיחות של אייקרס, שהיו בעקבות ועידת מדריד, שהיו השיחות הרב צדדיות הראשונות, וכנראה היחידות, אם אני זוכרת נכון, שניסו לדבר על הסדרי ביטחון אזוריים,
אחד הדברים שתקעו את השיחות, ושמאז הפכו להיות למכשול רציני, כשמדברים אזורית, הייתה השאלה של מה בא קודם. קודם שלום והסדרי ביטחון, או קודם נשק להשמדה המונית. כשהמדינות הערביות רצו בעיקר לדבר גם על הגרעין, זאת אומרת, בזמן שאנחנו בישראל חושבות או מתייחסות לעמימות כאילו זה דבר, העמימות מתייחסת הרי, מתקיימת רק בתוך ישראל, המדינות סביבנו די אובססיביות לגבי הנשק הגרעיני שלנו, אפשר להבין למה. ואם המדינות הערביות רצו שזאת תהיה הדלת הראשונה שתיפתח, מדינת ישראל רוצה לדבר על כל נושא, ושהדבר האחרון שמתייחסים אליו יהיה הנשק הגרעיני. מכיוון שכארגון או כעבודה פמיניסטית יחסית, היררכיות פחות מדברות אלינו, אז השאלה של מה מדברים עליו קודם, היא בעיקר, אני מתייחסת אליה לפחות בעיקר כאל דרך לתקוע שיחות ולא לדבר לא על זה ולא על זה. אז אם מסתכלות על מה כן המדינות באזור מוכנות לשתף פעולה ברמה זו או אחרת, וסופרייז סופרייז גם ישראל, זה על הנושא של אזור חופשי, לא מנשק גרעיני, שאותו יש רק לישראל, אלא אזור חופשי מנשק להשמדה המונית, כלומר כימי, ביולוגי וגרעיני. סביב הנושא הזה התחלנו עבודה של מיפוי אזורי. מה המכשולים? כל המדינות באזור אומרות שהן רוצות את זה, אבל הדבר הבא שהן אומרות זה, אבל זה בלתי אפשרי. כשאני אומרת שזה דיון תקוע הרבה זמן, הדיון הזה התחיל ב-1974, כמות השעות שהוקדשו בסביבת האו"ם ובתוך האו"ם, על הנושא של אזור חופשי מנשק להשמדה המונית, פשוט לא יאומן. אם יהיה זמן, אני יכולה לספר איך רק על זה האמנה לאי הפצת נשק גרעיני כמעט נפלה, איך הנושא הזה זה מה שכל המדינות הבטיחו למדינות הערביות כדי שישאר משטר אי הפצה עולמי, זאת אומרת רק על הנושא הזה כמעט נפל משטר אי הפצה העולמי. שום דבר בתקשורת הישראלית לכל אורך הזמן, וכחברה אזרחית, וזה אחד הדברים שאני הכי אוהבת בקשר לעבודה עם ולהיות חברה אזרחית, הסתכלנו על כל המכשולים האפשריים, על כל המכשולים הלא אמיתיים, סליחה, המכשולים האמיתיים, המכשולים הלא אמיתיים, והגענו למודל שמאפשר אזור חופשי מנשק להשמדה המונית. הצגנו אותו בצורה של טיוטות אמנה, תמיד טיוטות, לא דוחפים למדינות פתרונות מושלמים, הן לא אוהבות את זה. והיום, מ-2019, בכל נובמבר, כל המדינות במזרח התיכון, כולן, כולל איראן, כולל סעודיה, לא כולל מדינה אחת שמחרימה מתוך המזרח התיכון, שזו ישראל, יחד עם 5 המדינות הקבועות באו"ם, 4 מתוכן יושבות, ארצות הברית כקרטסי לישראל מחרימה את הוועידה, אבל מ-2019 יושבות כל המדינות הערביות ומדברות שם על המנגנונים שיאפשרו מזרח תיכון חופשי מנשק להשמדה המונית, והן מתקדמות מאוד מאוד לאט בכוונה, כדי שישראל תוכל להצטרף. מה שהמדינות הערביות ואיראן מצליחות להשיג בדיונים האלה, זה משהו שכמעט אף ועידה באו"ם לא מצליחה להשיג, וזה מסמך מסכם לכל פגישה, שההחלטות עליו, זאת אומרת שההסכמה עליו היא בקונסנזוס. כלומר, גם אם ישראל תצטרף, לא יכול להיות רוב נגד ישראל, כי ההחלטות הן בקונסנזוס, ואין שום מחויבות בזה שישראל תצטרף. עכשיו, כשמדברים על נשק להשמדה המונית, זה לא רק הנשק עצמו, אלא גם אמצעי השיגור שלו, שזה מטוסים, צוללות וטילים. ברגע שמכניסים את הנושא הזה למיקס, אנחנו כבר מדברות לא רק נשק להשמדה המונית, אנחנו כבר מדברות ביטחון. ואני חושבת שזה מקום אחד ראשון, שחייבות לחשוב עליו כאיך הממשלה הבאה לא זו, תוכל להצטרף לדיון מעמיק, עמוק, אבל למקום שבו נמצאות כל המדינות במזרח התיכון, וששיח ביטחוני כבר התחיל בו. זאת אומרת, שרון, את נוגעת בנושא שהוא, א', הנושא הגרעיני מן הסתם הוא מאוד חשוב, אבל בהקשר הביטחוני יש שיחות שכבר קורות באזור, ואת גם נוגעת בשאלה איפה ישראל בתוך הדבר הזה, באיזה שולחנות אנחנו יושבים ולא. תודה רבה, זה נושא חשוב. ופא, אני מציעה אותך, ואז אנחנו נעבור באמת דורה ודניאלה, יש לכם גם כמה שקופיות לחלוק איתנו. בסדר. קודם כל, ערב טוב.
ראשית, אני מבקשת להודות לפורום 1325 למען הסכם מדיני על ההזמנה ולכל המשתתפות והמשתתפים על קיומו של השיח החשוב הזה. אני מדברת אליכם היום לא רק כמגשרת ומנחת תקשורת מקרבת, NVC, ולא רק כמייסדת מרכז שביל השלום, סביל הסלאם, ברמת הגולן, אלא קודם כל כאדם שחי המציאות יחד עם בני משפחתו וקהילתו באזור שלא ידע ביטחון ויציבות אמיתיים במשך עשרות שנים. אנחנו לא קוראים על מלחמות רק בספרים או צופים בהם במדורות חדשות, אנחנו חיים אותן מדי יום. אנחנו חיים את הפחד, את חוסר הוודאות. אנחנו חיים אותן מדי יום. מדי יום אנחנו אי אפשר לדמיין את השחיקה, וגם כן כל זה עובר עלינו שחיקה על המשאבים האנושיים והכלכליים. את זה ואת הפירוק הרגשי והנפשי שמלווה את חיינו. בהיותי בת לעדה הדרוזית שהיא מיעוט דתי, אני לא יודעת אם כולכם יודעים על העדה הדרוזית, מיעוט דתי הפרוש בישראל, בסוריה, בלבנון, בירדן, אנו נושאים כאב כפול. מצד אחד אנו מושפעים מהעימותים האזוריים שמטלטלים את המזרח התיכון, ומצד אחר אנו מושפעים גם מהמתחים ומהעימותים הפנימיים במדינות ובחברות שאנו חלק בלתי נפרד מהם. כך קורה שמשפחה אחת מוצאת את עצמה מבוצלת בין כמה מדינות וגם הרשויות, ולעיתים אף בין רשויות המצויות בעימות זו עם זו, אח בצד אחד של הגבול, אחות בצד אחר, ואם שאינה יכולה לחבק את ילדיה. הגבולות הופכים לגדרות, טיל הקורעות משפחות לפני שהן מסמנות גבים על מפות. אתן מדמיינות על מה אני מדברת? ראינו זאת באופן כואב במיוחד במה שעבר על הדרוזים בדרום סוריה, באזור סווידה, ג'בל בשן. לצד האובדן האנושי הכבד, האזור ממשיך להתמודד עם מציאות קשה של מצור ופגיעה במרקם החיים שלהם, בכלכלה, במערכת הבריאות ובמערכת החינוך. אלפי תלמידים וסטודנטים לא יכלו להמשיך את לימודיהם או לגשת לבחינות במשך תקופה ממשכת, ומשפחות רבות עדיין מתקשות לקבל שירותים בסיסיים, טיפול רפואי וחינוך. מה נסבר? כל זה עובר עלינו. כאשר המלחמות מסתיימות בשדה קרב, הפוליטיקאים מתיישבים לסרטט גבולות, וכל צד מציג את ההישגים שלו והניצחונים, אבל עבור האנשים שחיו את המלחמה היא אינה מסתיימת. עם הפסקת האש או עם חתימת ההסכמים, המלחמה האמיתית ממשיכה לחיות בליבן של האימהות, בילדים שגדלו, הילדים שגדלו לכל הפיצוצים, ובקהילות שלמות הנושאות טראומה מדור לדור. זה הנושא שאני באה עמו,
והוא חלק מהסכסוך ומכל מה שקורה במדינה ובמזרח התיכון. ותודה לכם. תודה רבה, וופא, ואני חושבת שזו, א', זו פרספקטיבה חשובה מפאת הידע הנצבר מעצם זה שאתן חוות ואתם חווים כל יום את המלחמה, ובטח על פני, זאת אומרת, המשמעות של הגבולות וחופש התנועה או אי חופש התנועה באזור. וזה דבר שמאפיין מאוד את כל האזור הזה. אנחנו אזור רב במיעוטים, רב בתרבויות, חוצות גבולות. יש הרבה היגיון. ולמעשה גם צורך, אנחנו כאילו מדברות על עתיד אזורי כאילו חלום, אבל הוא בעצם מגיע מתוך צרכים דחופים ועמוקים של בני ובנות אדם בשטח. אה, ובאמת תודה שאת נוגעת בנושאים האלה, ואנחנו גם נחזור לזה בהמשך. בסדר. אני מציעה דורה, ואז דניאלה, ותרגישו חופשי, אני אפתח לכם גם לשיתוף את ה... כן, אוקיי, אז תודה. אישה מבוגרת, לקחו את החוק לידיים, אימות של צעיר בן 19. כן. היי, שלום לכולם, שמי דורה בנדר, ומי שלא מכיר אותי, אז אני התחלתי את דרכי בפורום 1325, מתוך חשיבה, מתוך המהלך שלי בחיים, של החוויה להיות בהרבה מקומות אישה יחידה, בין גברים, והרעיון באמת איך משנים את זה, איך אנחנו משנות את זה עבורנו. אני רוצה להתחיל דווקא בסיפור אחר. בקרב כל המסעות שלי וכל הפעילות החברתית שלי, בעמותת אתגר, בפורום 1325 ובמרכז לדמוקרטיה ופדרליזם, היה לי את העונג גם להגיע לאירופה. ומה שכל הזמן הייתי רואה, כל פעם שהיה לי טיסות מקשרות, תמיד הייתי רואה את המעבר המהיר של האזרחים באיחוד האירופאי, וזה צרם לי כזה, אמרתי גם אני רוצה, כאילו למה הם כן ולמה אנחנו לא? למה לנו יש רק את כל הגבולות ולהם יש חופש, יש להם חופש תנועה? ומתוך הסיפור הזה נולד גם רצון להסתכל עלינו במזרח התיכון ולראות אולי זה יעבוד לנו. אז נעים לכולם, שמי דורה בנדר, ואני מייסדת שותפה של פורום 1325 להסכם מדיני, ואני הובלתי את הפורום בשנים הראשונות, ואני רוצה להודות ליסמין היום שמובילה את הפורום ועושה עבודה פשוט מדהימה, פשוט הביאה אותו למקומות מאוד מיוחדים. והמסר שלי מהזום הזה, היום אני שאלה אלינו כנשים, אוקיי, יש לנו נשים חכמות, נשים שיודעות כל כך הרבה דברים, אבל איך אנחנו משנות את העולם שלנו, איך אנחנו חושבות, איך אנחנו בעצם מובילות. אני רוצה שאנחנו נוביל מהלך, אני רוצה שנדבר על זה בשיחה כאן, איך אנחנו יכולות, מה אנחנו יכולות לעשות. ודבר אחד שרציתי לציין, אני יודעת שיש פה עוד קולגות שלי שמובילות את 1325, ובזכות 1325 יש חיבור לנשים גם במזרח התיכון. ואני חושבת שזה גם אפשרות ופלטפורמה בעתיד לשלב כוחות עם קבוצות שונות, כמו נשים עושות שלום, איתך מעכי, ועוד פרויקטים שונים ועמותות שונות שבעצם מקדמות את 1325. עכשיו, הרקע שאני רוצה להביא היום זה רקע של פדרליזם ודמוקרטיה, דמוקרטיה ופדרליזם, זה משהו שאני בחרתי במרחב לקדם, ואני רוצה לספר קצת על הסיפור שלי מאיפה אני מגיעה, בכדי שמי שלא מכיר אותי ידע. אז אני דורה, כן, אני הייתי חלק מפורום הפדרלי, הייתי חלק מהמקימים. הפורום הפדרלי הוא פורום שבעצם בא להבין מה קורה כיום בין ישראל לפלסטין, או בין ישראל לפלסטינים, ולבחון האם הפתרון של שתי מדינות יכול להיות מיושם, ובגלל שכולנו באנו מהרקע של עבודה בגדה המערבית, יהודה ושומרון, עבודה עם פלסטינים ומתנחלים,
הבנו די מהר שהפתרון של שתי מדינות יהיה מאוד מאוד קשה ליישום, ולכן התחלנו לקדם או לחשוב במרחב איזה פתרונות אחרים, ואז הגענו לפתרונות של קונפדרציה ופדרציה. וגילינו, כל יום שעבר שהייתי חלק מהפורום, אז גילינו עוד ועוד כותבי תוכניות. לצערי הרב, למעט ורדה סעדה, כל כותבי התוכניות היו גברים. ואז מתוך זה, הצורך שלי היה להביא נשים. אוקיי? להביא נשים, לעניין נשים, להיות חלק מהדיון. לא בהכרח דווקא על פתרונות פדרליים, אבל אני רציתי לראות עוד נשים במרחב שכותבות תוכניות לפתרונות מדיניים. וזה גם השאלה שהיום אני רוצה כאילו לשאול את עצמנו, למה אנחנו לא שם? ויש לנו הזדמנות גם, שזה חלק מהיוזמה שרציתי לקדם בפורום 1325, שנשים יובילו את הכתיבה של תוכנית אזורית, שזה משהו ייחודי, כי עד היום יש תוכניות אזוריות, אבל לא כלליות, לא גלובליות. אז זה רעיון ממש טוב. עכשיו רציתי לדבר יותר על פדרליזם, אבל הזמני קצר. לפני מספר חודשים היה לי את העונג בעצם להציג על דמוקרטיה במזרח התיכון, וכן הייתי רוצה, בגלל שזה דבר שבאמת לא מדברים עליו הרבה, אז הייתי רוצה להביא לכם כאן בכמה שקופיות. אני מתנצלת, הן באנגלית, אבל איפה זה? אני אציג רק כמה שקופיות ואני אסיים. אוקיי, אז זה היה המצגת שלי. רגע, איך אני עושה? אוקיי. אתם רואים אותה? אוקיי. כן, אז רואים. בעצם מה שאני הייתי צריכה להציג, איך בעצם דמוקרטיה במזרח התיכון מתגלגלת. אוקיי? איך הקשר בין דמוקרטיה וחופש מתבטאים במזרח התיכון, וגם הצגתי את עצמנו בתור הדמוקרטיה הראשונה במזרח התיכון והחשיבות, ואני יודעת שיש את הוויכוח האם אנחנו דמוקרטיה או לא דמוקרטיה, זה נושא אחר, אבל כן יש לנו בחירות, ויש לנו גם חברה אזרחית מאוד פעילה, שזה משהו מדהים, אני לא ראיתי דברים כאלה בעולם. אני דיברתי על ה-Arab Spring שהתחיל בעצם המאבק לחירות במזרח התיכון של אזרחים ותושבים במדינות שונות. זה באמת התחיל מתוניסיה, עבר למצרים ולוב ותימן. זה משהו ששכחנו, אני לא יודעת אם אתם בגיל שלי, אני זוכרת את זה. יכול להיות שחלק מאיתנו לא כל כך מודעות לזה, אבל היה המאבק שאנשים רצו את החופש, את הדמוקרטיה. אנשים היום רואים מה קורה מעבר לים, הם ראו מה קורה באירופה, מה קורה בארצות הברית, הם גם הלכו ולמדו שם, והם ממש הרגישו את הצורך להביא את זה הביתה למדינה שלהם. ומי שכן צלחה זה הייתה טוניסיה, שב-2014 הם כתבו את החוקה שלהם, משהו לנו אין. ובאמת היה להם בהתחלה דרך מאוד טובה. היום לצערי הרב יש להם הרבה בעיות, אבל הם באמת הצליחו לעשות את זה. מה שקרה במדינות אחרות, לצערנו במצרים כן היו בחירות, אבל האחים המוסלמים עלו, אבל הצליחו להוריד אותה. וליביה ותימן, לוב ותימן, מה שקרה קונפליקטים מאוד נוראים, ולסוריה פרצה מלחמה. אוקיי, מה שכן צלח במשך השנים, שערב הסעודית עברה הרבה רפורמות. מי שמכיר ויודע שהמלך קידם שינויים מאוד מאוד רחבים, ויש לנו עוד דברים. מה שאני כן רוצה להדגיש, אני אעבור בקצרה ואני אסיים, אוקיי? בעיראק, אוקיי? הם כן מקדמים בחירות, הם חושבים היום גם על שיטת ממשל פדרלית, כי זה מאוד מתאים להם בגלל המגוון אוכלוסייה שיש להם. בלבנון יש גם בחירות, אמנם הן לא מושלמות, אבל הן עדיין נעשות. כיום איראן, יש לה את האופוזיציה האיראנית, בעצם שנאבקת מבחוץ ליצור שינוי ולהחזיר לאיראן את ימי הזוהר, בו הם באמת היה להם יותר חופש.
בסוריה היה בחירות, ומה שמיוחד בבחירות שהם כן נתנו לנשים להשתתף, לא בכל המקומות, ואני יודעת שוואפה היא כאן, אבל היה לי את העונג לשוחח עם נשים מסוריה, והם גם קידמו חשיבה פדרלית בגלל הקבוצות השונות. מה שכן רואים במזרח התיכון, שהבני נוער, באמת יש להם אפשרויות שונות גם להשתתף בהרבה תוכניות מעבר לים, וגם דרך זה הם מקבלים את הערכים של הדמוקרטיה, כי הם רואים את זה. ויש הרבה פעילות במדיה החברתית, ואני שמחה שמחה ואני מקווה שיהיה בחירות ברשות הפלסטינית אחרי הבחירות שלנו. יש תכנון ואני מאוד מקווה שזה יצא לפועל. אז זהו, אז אני סיימתי, רציתי לעשות את זה בקצרה, ותודה רבה, ונמשיך בשיחה. תודה רבה דורה, ואת מעלה כמה נקודות חשובות שגם אני רושמת אותן גם להמשך השיחה שלנו. דבר ראשון, זה הקשר לנשים ומה אנחנו יכולות לעשות, ואני חושבת שעצם נשים במגוון אני לוקחת ביחד. אחד, אנחנו רואות את הדברים לפעמים בצורה שונה, וגם אנחנו יכולות לאגם את המשאבים ולדבר, להביא שיח אחר לתוך הנושא הזה. ובהקשר של דמוקרטיה יש כאן שאלה של ערכים. דבר ראשון, אם אנחנו מדברות על אינטגרציה אזורית, מה הערכים? סביבם אנחנו מייצרות אינטגרציה אזורית. זאת אומרת, יש אינטרס ביטחוני, זה ברור, מסוים, זאת אומרת, לקואליציות מסוימות. זו גם שאלה מה אנחנו מכניסות או מוציאות מהמזרח התיכון. ויש אינטרס אקלימי וכן הלאה, אבל אם יש משהו יותר גדול, והאם אנחנו מחכות לדמוקרטיה בכל המדינות על מנת, יש כאן איזשהו משחק. אני גם תוהה, ואנחנו יכולות לדבר על זה גם אחרי זה, האם באמת, כאילו קצת בתחושה שלנו, בגלל שאנחנו עוסקות בזה ואנחנו נמצאות כאן, בישראל, בפלסטין, ברשות הפלסטינית, האם דווקא מתוך הסכסוך שלנו, האם זה הציר סביבו תקרה אינטגרציה אזורית? כי יש כאן איזושהי הטיה בחדשות שאנחנו שומעות, ואנחנו רואות שהדיבור על נורמליזציה עם סעודיה, כן או לא, מותנית מבחינת סעודיה בהקמת מדינה פלסטינית. ונשאלת השאלה האם, לא רק האם רצוי או לא, אלא האם בכלל אפשר להתקדם לעבר אינטגרציה מבלי לטפל בנושא הפלסטיני. יכול להיות שאנחנו נהיה קהילת הפחם והפלדה, כן? ואולי לא, ויכול להיות שכל הדבר הזה קורה בלעדינו כרגע, וזה גם נקודה למחשבה. מה הכוונה בקהילת הפחם והפלדה? אז קהילת הפחם והפלדה זה בעצם ממש תחילתו של האיחוד האירופי. כשהאיחוד האירופי נוסד אחרי שנים, אחרי 2 מלחמות עולם עקובות מדם עם עשרות מיליונים של הרוגים, וחוסר אמון משווע. זאת אומרת, אם היית מספרת למישהו ב-1945 שהאיחוד האירופי היום יכלול 27 מדינות עם גבולות פתוחים ותיאום בקבלת החלטות, הם היו צוחקים לך בפרצוף. וקהילת הפחם והפלדה בעצם הייתה תחילה של שיתוף פעולה בין כמה מדינות, גרמניה וצרפת ובלגיה, אם אני לא טועה לוקסה, כאילו ממש כמות מדינות מאוד קטנה, שהתחילה לשתף פעולה סביב פחם ופלדה. מאוד כלכלי, מאוד מקומי, בלי חלומות גדולים באספמיה, וזה ממש הגרעין של משהו היום האיחוד האירופי, שהתרחב כמובן כן לשיח על ערכים, כן לשיח על דמוקרטיה ושלום. זאת אומרת שצריך להתחיל מאיפשהו. תודה יסמין. בטח. מעניין. דיברנו על זה, דרך אגב היה לנו עוד זום של פורום 1325 ואני הצגתי את זה, אז מיכל אם את רוצה לשמוע קצת יותר בהרחבה, אז אפשר... אמור לי, זה ברשימה, זה ברשימה. אני אשתף בצ'אט את העמוד יוטיוב. יושב לי ברשימה הדברים, כן. תודה. תודה. אז דניאלה, אני מפנה את הבמה כולה שלך. תודה יסמין, וכיף להיות פה הערב. זה בעצם, הצטרפתי לפורום רק לאחרונה. אני בתפקידי עם מכון מתווים. מכון מתווים זה מכון מחקר למדיניות החוץ של ישראל, ואנחנו עוסקים הרבה בשאלה של
regional integration של ישראל במרחב האזורי, זאת אומרת איך אנחנו יכולים להעמיק את החיבור שלנו לאזור, וכמו כן מסתכלים על קידום הסכם ישראלי-פלסטיני, אלה שני עמודי טווח ראשיים בעבודה שלנו. ואני אשתף קצת נתונים שלפי דעתי גם טיפה מחברים בין כל הדוברות וכל הדברים שנאמרו כאן עכשיו לסקר שאנחנו ערכנו בעצם, חתמנו אותו בתחילת חודש שעבר, בתחילת יוני. כמובן שהדברים במזרח התיכון משתנים כל הזמן, אבל הנתונים האלה עדיין עדכניים, ובעצם הם משקפים איזושהי הבנה של הציבור הישראלי והפרספקטיבה של הציבור הישראלי, וגם מה ניתן לעשות, זאת אומרת, מה אפשר לעשות עם המצב הזה מההבנה של הציבור הישראלי בנושא האזורי. אז אני אשתף את המסך שלי. רגע. אוקיי, אני מקווה שאתן עכשיו רואות את המסך. כן, רואה. מעולה. אז זה ממצאי סקר שערכנו כאמור חודש שעבר, ואחת השאלות המרכזיות שאנחנו בחנו בסקר הזה זה הנושא של ההגדרה הזו של peace through strength. כלומר, ישראל בשנים האחרונות, במיוחד בכמה שנים האחרונות, אבל כבר תקופת נתניהו בכלליות, מסתכלת על הנושא של קידום יחסים אזוריים דרך פרדיגמה של כוח. איך אנחנו יכולים להשתמש בתהליכים צבאיים, בפעולות צבאיות, כדי ליצור את ההרתעה ולהביא את האזור לשולחן ההסכמים, להגיע לאיזשהו הסכם דרך שימוש בכוח בלבד. אנחנו כמובן היום רואים שהשימוש בכוח הוא מאוד מוגבל. אין טעם במהלכים צבאיים בלבד אם אין את התהליכים המדיניים שמתחברים אליו. ובעצם בסקר הזה אנחנו ניסינו לראות כמה הפעולות הצבאיות שישראל מובילה, על פי דעת הקהל הישראלי, מקרבות אותנו לאיזשהו מקום של הסכמים ותוצאות מהבחינה הזו. והתוצאות האלו לצערי לא יפתיעו אתכן, והן גם לא מאוד אופטימיות, אבל אני כן אסיים את המצגת עם כמה דברים שהם כן נקודות אור בתוך המצב הזה. אז כאשר שאלנו את הציבור, מה בעצם, שמנו פה כאן שני נתונים, כיצד השפיעה המלחמה בעזה על יחסי ישראל למדינות ערב, וכיצד השפיעה המלחמה באיראן על הנורמליזציה של ישראל עם מדינות ערב והמפרץ. ואנחנו רואים כאן נתונים שמראים שהציבור הישראלי לא רואה את זה בתור משהו שמסכן כל כך את היחסים והנורמליזציה, ואפילו חושב שהמלחמה עם איראן הגבירה את הרצון של העולם הערבי לנורמליזציה עם ישראל. זאת אומרת, מכרו לנו כאן איזשהו מושג שהעליונות הצבאית, הכוח הצבאי של ישראל, הוא משהו שמדינות ערב ומדינות המפרץ רוצות בכוח הזה, רואות בו בתור איזשהו מצד אחד גורם מרתיע, אבל גם מצד שני מגבירה את הרצון של העולם הערבי לנורמליזציה. ואלה שאלות שאנחנו שאלנו גם ב-2025 באופן דומה, ואנחנו רואים שהמלחמות והשנה האחרונה בכלליות לא הקטינו את התפיסה הזאת. זאת אומרת, הישראלים בהחלט עדיין חושבים שכוח צבאי יש לו מקום ויש לו חוזקה. כשהסתכלנו על הנושא האיראני, גם שם אנחנו שאלנו מה צריכה להיות האסטרטגיה של ישראל, ארצות הברית מול איראן, ורוב גדול של האנשים חושבים שאנחנו צריכים לחזור למלחמה עד הפלת המשטר. זה גם שאלה ששאלנו ב-2025, לפני הסבב המשמעותי של מלחמה של ישראל עם ארצות הברית,
ואנחנו רואים שהתפיסה הזאת של הישראלים היא בהחלט עודנה קיימת וחזקה בקרב הציבור הישראלי. אבל יש לנו גם כמה נקודות אור. גם אם אני אחזור שנייה לנתונים הללו, אני אציין כאן שהנתונים האלה הם בקרב בעלי הדעה. לא שמנו כאן את הנתונים את האחוז של הציבור הישראלי ללא דעה, אבל מה שאנחנו ראינו בהבדל מ-2025 ל-2026, זה אחוז הישראלים שאין להם דעה בנושא הזה, עלה באופן רציף בכל הזירות שאנחנו מסתכלים עליהן. כלומר, הישראלים מתחילים לחוש שלמרות שעדיין הם חושבים שפתרונות צבאיים הם דרך לקדם נורמליזציה, או לפחות לא משפיעים על עתיד הנורמליזציה, קרב בעלי האנשים שעונים שאין להם דעה עלה. כלומר, יש לפוליטיקאים היום מקום להציב איזושהי תפיסה, איזשהו מקום שאנשים מחפשים לשנות את דעתם. זאת אומרת, יש לנו כאן ציבור שאפשר להשפיע על הדעה שלהם, אם אנחנו נראה פוליטיקאים שלוקחים איזשהו פרספקטיבה, איזשהו עמדה שיכולה להוביל את הציבור אחריהם. עוד כמה נקודות אור לכמה דברים שנאמרו כאן, כשאנחנו מסתכלים על זירות אחרות, כשאנחנו מסתכלים על ספציפית המדיניות הישראלית מול המשטר בסוריה, או האסטרטגיה הישראלית מול טורקיה, אנחנו רואים עלייה באחוז הציבור הישראלי שרואה שיש מקום להסכם מדיני כלכלי ארוך טווח, או הסדר ביטחון זמני מול סוריה, ואנחנו רואים אחוז די גדול בצד הטורקי שרואה שאנחנו צריכים לפעול לשיקום היחסים עם טורקיה ולהגיע עימה להבנות. זאת אומרת, אנחנו משתמשים כאן במונחים שהם לא שלום או משהו שהוא ככה מושג שאנחנו נרצה להגיע אליו כמובן בטווח הארוך, אלא כשאנחנו מצמצמים את זה לטווח הקצר על האינטרסים של הציבור הישראלי, של ביטחון ישראל, אנחנו רואים שישראלים כן מעוניינים לקדם הסדרי ביטחון זמניים, או לפחות הבנות במרחבי האינטרסים המשותפים. אני אציין כאן גם במיוחד בזירה הסורית, אחד הנקודות שאנחנו מדברים עליהן הרבה בנושא של הסדרים, זה כמובן הקהילה הדרוזית, ואיך אנחנו מצליחים לפתור את המשבר הקשוח הזה שנוצר בקרב הקהילה הזו. אז זה איזושהי שאלה של מה צריכה להיות מדיניות ישראל בזירה הסורית, כאשר אנחנו רואים באמת מאורעות כמו שהיו שנה שעברה בסואדה, ואיך אנחנו מסתכלים על זה שבכל זאת משטר השרה, אנחנו לא ממש יודעים את הרקע כמובן של המשטר, יש עימו שאלות, אבל אנחנו יודעים בוודאות שיש שם גם יד מאוד מושטת לקדם, יש להם אינטרסים לקדם יחסים איתנו. בזירה הפלסטינית, זה משהו שגם שרון ציינה פה, כאשר אנחנו הסתכלנו על הנורמליזציה באופן ככה רחב, אמנם אנשים לא ממש הסתכלו על זה בתור משהו שהוא מסוכן, אבל כשאנחנו מסתכלים על הזירה הפלסטינית, אנחנו רואים שיש רצון, יש מקום בקרב הציבור הישראלי לקדם פתרון במסלול הפלסטיני, כשמסתכלים על זה בתור עסקת חבילה עם נורמליזציה אזורית. כלומר, יש לנו כאן מקום להשתמש בזירה האזורית, גם לקדם הסדרים במסלול הפלסטיני. אז אנחנו צריכים להסתכל על הזירה האזורית בשני מרחבים, גם המרחב של אנחנו מעוניינים לקדם איתם יחסים, וגם במרחב של להשתמש בזירה האזורית כדי לקדם את ההסכמים הישראלים פלסטיניים. ואני אסיים בכמה נקודות קטנות של מהם העקרונות בעצם שאנחנו צריכים לתפיסת ביטחון מדינית חדשה באזור, זה להתמקד קודם כל בהשפעה על תהליכי עומק במדינות מסביב. דוגמה לכך היא נושא השיקום, גם השיקום בעזה, גם השיקום בדרום לבנון ובסוריה. בעצם אנחנו באיזשהו מצב שהשחקנים האזוריים והשחקנים הבינלאומיים שיובילו את תהליכי השיקום בזירות הללו, הם אלה שיכריעו
את ביטחונה של ישראל לעשור קדימה. אם אנחנו נראה שאיראן נכנסת ומשקמת את דרום לבנון, זאת אומרת שאנחנו נתעסק בזירה הצפונית עם איראן עשור קדימה. יש לנו כאן הזדמנות מאוד מאוד משמעותית לקחת חלק בזירה האזורית ולהתמקד בהשפעה על התהליכי עומק הללו. שנית, לקדם דיאלוג אסטרטגי עם כולם, בעיקר עם יריבים. זה משהו שבמיוחד ארגוני חברה אזרחית, אנשים שכאן מצוינים ומחויבים לעשות. אני ויסמין בילינו כמה ימים גם בפריז בנושאים הללו, אבל זה בדיוק המקום של חברה אזרחית להמשיך את השיח, להמשיך את הדיאלוג, גם כשאין שיח פורמלי, להמשיך את הדיאלוג הזה עד למצב שאנחנו נוכל להעלות אותו לרמה כן פורמלית. אנחנו כמובן צריכים לשאוף וליזום להסדרות בזירות לחימה. אנחנו צריכים להמשיך לקדם פעולות כמו פסגות הנגב 2, להשתתף ולהוביל מסגרות תכנון ושיתוף פעולות אזוריות, רב צדדיות. הדוגמה הכי מובהקת לכך היא פרויקט איימק, שזה מסדרון הסחר המוצע מהודו דרך סעודיה עד לאירופה, ולשלב את הממד המדיני בצמתי קבלת החלטות משמעותיים ובתהליכי תכנון אסטרטגיים. אלה כמה צעדים שאנחנו יכולים לתפוס אותם כעקרונות, לשנות את תפיסת הביטחון שלנו מצבאי לצעדים מדיניים. וכמובן שאני אשמח לפרט על כל הדברים הללו. אני מקווה שזה נתן איזשהו framework לחלק מהנתונים והדברים שאנחנו ראינו עכשיו. תודה רבה, דניאלה, ואת נוגעת פה בדברים. קודם כל, זה מדהים שהגענו למצב שבו אנחנו צריכות להסביר שצריך את הרגל המדינית. זאת אומרת, כשפעם היה ברור שיש חוץ וביטחון, וחוץ יש לו ערך שווה לביטחון, ויחסי חוץ ובניית, שימוש בדיפלומטיה, ולא רק מלחמה ועוד מלחמה, אז היום צריך קצת להסביר את זה. וכן נראה שיש הבנה לדבר הזה בחברה בישראל. אז זה לפחות משמח. וגם אני רוצה להגיד, כאילו גם דיברת על העניין של להוביל או להיות מובלים, זאת אומרת, האם אז הדוגמה, זה שבסופו של דבר יש סיכוי שיכנסו דווקא כוחות טורקים וקטרים לשיקום עזה, ולא כוחות מתונים יותר, או שהם יותר תומכים את האינטרסים שלנו, זה בדיוק דוגמה למחיר של חוסר פרואקטיביות מספקת. בדיוק. אוקיי, וגם אני אגיד, הנושא הזה של חברה אזרחית הוא באמת מאוד חשוב, ובעיניי הוא גם קשור לנושא של מגדר, כי העשייה בחברה האזרחית סביב אינטגרציה אזורית, ב-track 2 diplomacy, זאת אומרת בדיפלומטיה שהיא לא בדרגים הרשמיים של המדינות, אלא נגיד אחת מתחת, או מוסדות בינלאומיים, או ארגונים שמתעסקים בנושאים של משאבים ואקלים, וכל זה ישנו. התרגום של זה לרמה מדינית, לבניית קשרים ברמה מדינית, עוד טעון שיפור, ואני אישית חושבת גם שככל שיהיו יותר נשים במקומות האלה בשולחנות קבלת ההחלטות, אנחנו גם נראה את הדברים הולכים בכיוון אחר, אבל זה, אני מוטה. אני מציעה שניקח כמה שאלות מהקהל, ואז יש לי גם כמה שאלות משל עצמי, אבל ניקח שאלות מהקהל ותרגישו חופשי להתייחס, מי שרוצה. מיכל, אני רואה שהיד שלך מורמת. קודם כל, אני מתנצלת שהמצלמה סגורה, אני באמצע של ניקיונות, לא ייצוגי, לא מצב ייצוגי. ויש לי יש לי שתי שאלות קטנות בעצם. אחד, כרגע, בינתיים, אולי אחר כך יעלו עוד. השאלה אם חייבים לקרוא לזה אינטגרציה. אינטגרציה זו מילה נורא נורא חזקה, וזה לוקח אותנו מ-0 ל-100. כאילו, וגם לי זה מעוררת, אני זוכרת את כור ההיתוך ומה זה עשה לנו וכמה זה נכשל, הרעיון הזה של אינטגרציה כוחנית כזו שניסו להפעיל במוסדות החינוך. אז זה לגבי אינטגרציה, אולי קואליציה, אולי משהו קצת יותר, כאילו להתחיל לגשש כזה, לא לבוא בפול, להרים ציפיות לשמיים. ושאלה לדניאלה, זה מה זה הפרויקט הזה של פסגות הנגב 2?
אם אפשר לפרט קצת, אם אפשר להרחיב בנושא הזה של פסגות 2 כחלק מאיימק. זה נשמע לי מאוד מעניין, והייתי שמחה לשמוע על זה עוד. ותודה לכולן, היה מאוד מעניין. תודה, מיכל. אולי נאסוף כמה שאלות כל פעם וניתן הזדמנות לענות. טוב, אז אני אשאל, רגע, לא הרמתי את היד. אני אשאל את שרון. אותי מטריד כרגע, ודיברנו על זה אני ואת, אבל אני אשמח לקבל הסבר יותר מפורט. אותי מטרידה מאוד העובדה שהכור במדינת ישראל הוא הישן ביותר בעולם, ושהסכנה שאורבת לאזרחי ישראל, ירדן, קפריסין ולבנון, היא איומה ונוראה. וכמו תמיד אנחנו לא מתכוננים לאפשרויות גרועות, ואם חס וחלילה תהיה דליפה מהכור הזה, כולנו ניפגע. ואני מבינה, בעיניי זה הנושא שדרכו אפשר להתחיל לדבר על הגרעין במדינת ישראל, ואת טוענת שממה שאני זוכרת, זה שכולם רוצים גרעין כי זה בשביל הפרסטיג'. אז אני אשמח להבין מה זה הפרסטיג' ההזוי הזה, ואיך אפשר לשנות את הגישה. תודה, נירית. ושלומית, אני רואה גם שהרמת יד, אז ניקח שאלה ממך ואז נפנה לתשובה. טוב, אז ערב טוב, תודה על כל הצדדים השונים שכל אחת מכם מביאה. זה בלט לי שוופא בעצם, את מביאה את השטח, את הכאב של השטח, לפחות מנקודת מבט של החברה הדרוזית, שהיא באמת נמצאת בכל הארצות, כולל אצלנו, ושאר הדוברות באות מצד הפתרונות. אז מאוד מעניין אותי לחשוב איך לקחת כ-case study את המציאות שוופא מתארת, ואיך המודלים השונים שפועלו יכולים לתת מענה מנקודת הראות שלה. מסקרן אותי. למשל, האם הנושא הפדרטיבי הוא גם מתאים לפתרון של הקהילה הדרוזית שמפוזרת כל כך. מעבר לשאלה הזו, אני רוצה לנסות להציג פרדיגמה נוגדת לפרדיגמה של להשיג נורמליזציה על ידי שימוש בכוח. אני חושבת שהפרדיגמה שאנחנו צריכות להשיג היא פתרון סכסוכים וקונפליקטים בדרכים לא אלימות. עצם ההכרה שקונפליקטים הם חלק מהחיים, גם האישיים וגם המדינתיים וגם בתוך המדינה, וכמו באירלנד, שזה הייתה נקודת המוצא שלהם, שאפשרה להם אחרי זה להתחיל לפתור בעיות שעד היום הם לא נפתרו, אבל האלימות ירדה מהחיים, ואז המחירים הם כמובן אחרים, ואין את האסקלציה הזו של עוד אלימות ועוד אלימות. אז אני חושבת שזה פרדיגמה שאנחנו צריכות לשים אותה ממש מול הפרדיגמה המקובלת בחברה הישראלית. אז תודה. שאגב, אם מתייחסים לאיחוד האירופי, זה משהו שהוא שם על השולחן כערך מרכזי, ובעצם בדמוקרטיות. לפחות על הנייר, הרעיון הוא שסכסוכים מקדמים בדרכים לא אלימות, או מקדמים את פתרונם. אוקיי, הבמה שלכן, מי שרוצה לענות. אז אני יכולה להתחיל, אם כבר נידבת אותי קודם. יש לי המון מה להגיד, אבל אז אם אני מגזימה, תחתכי אותי בבקשה, בעדינות. קודם כל, על השאלה למה קוראים לזה אינטגרציה. אינטגרציה יכולה להיות אלימה ויכולה להיות מאוד לא. זאת אומרת, אבל גם, אני חושבת שגם הרעיון שכשאנחנו עובדות ביחד כקבוצת נשים, המסוגלות שלנו לא להתאהב ברעיון. זאת אומרת, אנחנו לא חייבות להיות מאוהבות במילה אינטגרציה, אנחנו תמיד נוכל למצוא מילה יותר טובה, אם המילה הזאת אלימה מדי. אני רוצה להגיד גם על העניין של אינטגרציה באמצעות כוח. זאת מחשבה כל כך פטריארכית, כל כך גברית, ואחת הסיבות, אחת הסיבות שזה כל כך חשוב,
לקיים שיח כזה בסביבה שאינה סביבה גברית, היא לא בגלל שגברים הם מטומטמים, אוקיי? זאת לא הסיבה. הסיבה היא שהפטריארכיה עם ההיררכיה שלה לא כל כך מאפשרת לשאול שאלות תם. כי אתה עלול לאבד את המקום שלך סביב השולחן כשאתה לא אומר דברים בצורה מאוד בטוחה, עם סימן קריאה בסוף ולא עם סימן שאלה. והצורת חשיבה הזאת הביאה על האנושות כל כך הרבה רעות חולות. אני אקח את זה למשל מהתחום הגרעיני. בואו נדבר רגע על mutual assured destruction, ההרתעה הגרעינית. הדבר הזה שאומרים בשיא הביטחון, הבסיס שלו הוא שקרי, הוא מטומטם יותר מהכל, כי זה לא mutual assured destruction. הכוונה הייתה כאן למלחמה גרעינית בין ארצות הברית לברית המועצות של אז, ומלחמה שבה היה שימוש בשבריר מהארסנל הגרעיני שלהם, לא תהרוס את ברית המועצות וארצות הברית. זה סוף העולם כפי שאנחנו מכירים אותו. ובכל זאת, על בסיס mutual assured destruction, נבנו כל כך הרבה תיאוריות, שבעצם גרמו לזה שלמנהיג עם המזוודה הגרעינית, נשאר חלון הזדמנויות של 15 דקות להחליט לבד, אם הוא פותח או לא פותח, במתקפה גרעינית שתסיים את החיים על פני הכדור הזה. זאת החשיבה. ואת החשיבה הזאת אנחנו רואות בכל מקום, בטח כאשר מדובר בקונפליקטים ואיך פותרים אותם. ועוד יותר מזה, מה זה ביטחון. כי כשאנחנו מדברות על ביטחון אזורי, אנחנו לא מדברות רק על גבולות ורק על פליטים, אנחנו מדברות על ביטחון. אנחנו מדברות על ביטחון אמיתי. וכשהשולחן הוא שולחן גברי, הביטחון שאנחנו מדברות עליו, שהוא הביטחון האמיתי, לא נחשב ביטחון, נחשב soft security. אבל ה-soft security הזה, זה אם אתה תמות או לא תמות מצמא, לא כל כך soft, נכון? זאת אומרת, זה הביטחון בסופו של דבר. שלא לדבר על זה, שכל כך הרבה מלחמות באזור, ולא רק, מתחילות בגלל משאבים. מתחילות ונגמרות על משאבים. מה זה משאבים אם לא ביטחון? אז זה קצת על למה נשים באזור, ולמה הצורת חשיבה הזאת כל כך מסוכנת. לשאלה של נירית על הכור בדימונה, זה שהכור בדימונה, דרך אגב, אנחנו הגשנו בזמנו בג"ץ על הכור בדימונה, הוועדה לאנרגיה אטומית יצאו מדעתם סביב הבג"ץ שלנו, הם אמרו שלא נראה את יומנו בבית משפט, ראינו את יומנו בבית משפט, בג"ץ באומץ בלתי רגיל קבע שכן, אנחנו צודקים, אבל זה לעניין לכנסת ולא לבג"ץ. וכן, אנחנו לא מדברות על נשק גרעיני בישראל, אלא אם מדברות על איראן. זה מאפשר את זה שיש את המתקן המסוכן ביותר בארץ, זה הכור הגרעיני בדימונה, הוא לא מפוקח, כל החוקים נגד, על חומרים מסוכנים וחומרים רדיואקטיביים, מחריגים את מתקני הוועדה לאנרגיה אטומית בישראל, והעמימות שאנחנו שומרות עליה באדיקות ומתקיימת אך ורק בישראל, ותחשבו גם כמה זה חכם, העמימות לא קיימת מחוץ לגבולות ישראל, רק בתוך ישראל. העמימות מאפשרת את זה שבאמת פועל כאן הכור הכי ישן בעולם, היה צריך להיסגר כבר לפחות לפני 20 שנה, בלי פיקוח. אנחנו לא יודעות מה ההספק שלו, אז גם קשה לדעת אם תהיה תאונת התחה, עד איפה היא תגיע, אבל אם הוא עובד בהספק המוצהר מפעם, תאונת התחה בכור הזה תגיע לא רק תכסה את ישראל, יכולה גם להגיע לקפריסין, לירדן, תלוי בכיוון הרוח. והדבר האחרון, הנקודה האחרונה שלי היא, כשאנחנו מסתכלות אזורית, אנחנו צריכות לזכור גם כאן פחות היררכיה. זאת אומרת, לא רק הסכסוך שאנחנו יודעות לדבר אותו כל כך טוב. אותן שחקניות שמעורבות ברמה זו או אחרת, בסכסוך שלנו, מעורבות גם בג'נוסייד שני בתוך 25 שנים בסודאן, מעורבות במלחמה בתימן שגבתה 500,000 חיים של אזרחים. וכשאנחנו מסתכלות על זה, וכאן אני מאושרת להזכיר את היוזמה של נירית למשל, של קבוצת נשים אזורית שתחשוב יחד ותדבר יחד על פתרונות אזוריים, אני מאמינה שזאת הדרך קדימה.
אני רוצה גם להשוויץ ולספר שהארגון שאני חברה בו, The Middle East Treaty Organization, גם לו יש תוכנית אזורית לאיך פותרים בעיות אזוריות בצורה הכי פחות היררכית שאפשר, עם כמה שיותר שותפויות ועבודה משותפת, וכמובן בעזרת גורמים חיצוניים שיוכלו להזמין אותנו לדבר, כי כמו שרובכן יודעות, אנחנו לא יכולות לדבר עם חלק גדול מהחברות במזרח התיכון, אם אין מתווך בינלאומי. אני רוצה להוסיף משהו, להוסיף על מה שאמרת, ואני רוצה לבקש מאיתנו שנעבוד ביחד. חנן גם כאן, ואני הייתי שמחה, חנן מאיתך מעכי, והן גם פועלות הרבה בקידום 1325, ויכול להיות שזה הזמן, יש פה הרבה נשים עושות שלום, והגיע הזמן באמת שנחשוב ביחד איך אנחנו פועלות, כי יש הרבה כוונות טובות ורעיונות מצוינים, ממש, ונשים מאוד מאוד עם בעלות יכולות מדהימות, ואני רוצה להביא את זה לשולחן, מעבר לשיחה שלנו על כל המידע שאנחנו צוברות פה, מה אנחנו באמת עושות הלאה. אז רק רציתי לשים את זה פה, ואני אשמח לשמוע מחנן גם על מה שהיא עושה. תודה, דורה. יש לנו את תודה, דורה. השאלה של שלומית, לגבי כמה שאלות, אבל האמת שאני אשמח גם לשמוע מוופא. אני אזכיר לגבי אני חושבת שהחוויה של הקהילה הדרוזית היא מן הסתם ייחודית, אבל היא גם משקפת את החוויה של ריבוי התרבויות וריבוי המיעוטים, חוצי הגבולות, על האתגרים שכך, על מה שתיארת וופא לגבי פשוט החצייה של משפחות, זה לא רק עניין חופש התנועה, אלא גם לצורך העניין, איזה הסכמים מדיניים קורטים עם משטר, כמו שאמרת דניאלה, שהערכים, החפיפה והערכים שלנו ושלו לא ברורה בלשון המעטה, ואיך חותמים על הסכמים כאלה. אבל קונקרטית, אם הבנתי נכון את השאלה שלך, שלומית, את מדברת על מה הקשר, זאת אומרת, מה אפשר ללמוד מתוך החוויה של הקהילה הדרוזית על נושא הפדרטיביות והאינטגרציה האזורית. כן, אני יכולה לענות? כן. קודם כל, אני הבאתי את הנושא הזה ועליתי את מה שקרה עם הדרוזים בסווידה, כי עכשיו אנחנו כאילו מדברות מתחת ל-1325, וזה דווקא נוגע לנשים, ותומך בנשים. וזה חשוב לי שתבינו שזה מה שקרה בסווידה, וחס וחלילה יקרה בכל מזרח התיכון נגד המיעוט, שזה נבע מטרוריסטים, ממחשבה שהיא כל כך שונאת את האחר, לא מכבדת את הדתות ואת המחשבות, ולא נותנת למחשבה של דמוקרטיה וחירות לגדול. וזה יותר קשה ויותר מפחיד, כאילו שווה לנשק גרעיני. לכן אני העליתי את הנושא הזה, שנבין מה קורה במזרח התיכון, איזה אתגרים יש לנו, לא רק את הנשק, גם כן, ואיך לטפל בזה, למצוא איזה מין שיתוף פעולה, דווקא אני כל כך התרשמתי ממה שעושות ומדברות שרון ודניאלה, שאולי אפשר לעשות משהו משותף בכל מזרח התיכון, שיתחיל, אני מאוד מאוד מבינה מה זה הכוח הנשי, איך לגדל, איך לחנך, שזה ינבוע מבו השינוי, ולעשות משהו חדש במזרח התיכון, בהבנה, במחשבה שלנו לדורות הבאים. בשביל זה אני העליתי את הנושא של הסווידה, ואני מקווה שמבוא גם כן נצא עם יוזמות או פרויקטים שיתמכו באנשים דווקא ובפתרונות חשובות וחדשות במזרח התיכון. אני מקווה שנתתי תשובה שלמית.
ואת גם נוגעת באתגר. זאת אומרת, אם אנחנו מנסות למפות מה הקשיים, זה טוב לחלום גדול. אבל יש פה כל מיני ספוילרים ודברים שנצטרך לגעת בהם, כמו גורמים כאילו לא מדינתיים בתוך מדינות, גופים רדיקליים, כאלה שאין אינטרס לייצר אינטגרציה אפילו לא בתוך המדינה עצמה. יש פה ישויות מדינתיות שמתפתחות עדיין, שלא הגיעו לרמת מדינה ריבונית בצורה מלאה. זה גם אתגר. אני אגיד שקצרה היריעה גם מלתאר את הידע של דורה בנושא, וגם מלתאר את החיבורים עם נשים, ולא רק נשים, גם גברים באזור. אז מעניין אותי, דורה, איזה הזדמנויות את רואה מתוך הקשר שלך עם גורמים שונים באזור, ואיפה אנחנו תקועות או תקועים? כן, אני התחלתי פרויקט דווקא עם נשים פלסטיניות ונשים מסוריה, עם המרכז לפדרליזם בשוויץ. והיה לנו כאילו נפילה בגלל הרשות הפלסטינית, סיפור מאוד כואב. אבל בגלל זה אני יודעת שחנן, כאילו אני ראיתי את איתך מעכי בהרבה מקומות שאני הייתי, אני פחות מעורבת כיום כי אני מקדמת את המרכז הדמוקרטיה ופדרליזם בישראל, ואני רק רוצה לציין לפני כי אני רוצה לדעת מה חנן מקדמת, בגלל שאנחנו צריכים לדעת מה כל ארגון מקדם, ואז איך אפשר באמת לחשוב, לתת מקום לכולם, ולהתארגן ביחד בשביל לעבוד ביחד. אני רוצה לציין ששלומית הציגה פה את אירלנד, ואחד הפתרונות שהם העלו זה היה אספות אזרחים, והזום הבא שלנו של המרכז הדמוקרטיה ופדרליזם זה בעצם על משאלי העם ביום שני, ואני חייבת לציין שהבאנו דוברות נשים בשביל ליצור את האיזון, אבל לצערי הרב 95% מהנרשמים לזום אלה גברים. אז אני סתם זורקת פה כי זה משהו שממש ממש הייתי רוצה לראות שינוי בזה, ואני מבקשת אם אפשר לתת באמת לחנן לספר על מה שהם עושות כרגע, ואז אפשר גם לחשוב איך אפשר להתחבר, כי יש להם באמת קשרים, ואני רוצה לציין שצריך את הקשרים האלה. בשביל להתחיל צריך את הגישה לנשים, כי חנן, בלי הגישה של 1325 לא ייתנו לנו לדבר איתן. את רוצה לעלות להתייחס? גם סתם קצת לספר על איתך מעכי ומה אתן עושות, גם אתן עושות... קודם בוא נגיד ככה שליסמין ב-1325 יש את הקשרים המועלים, וראינו את זה גם בכנס בפריז שעשית עבודה ממש נהדרת. אני אשמח, כן, למי שמכירה אותי, אני חנן א-סאנע, עורכת דין לזכויות אדם, ואני מנכ"לית שותפה בארגון איתך מעכי. דורה ויסמין וחלק כאן גם מכירות את העבודה שלנו, גם בוגרות ההכשרה של איתך מעכי. עם ההכשרה של הנשים בטרק טוב, במשא ומתן לא פורמלי, וגם בוועדת ההיגוי הישראלית הפלסטינית של נשים, וגם וובינרים שאנחנו מארגנות. אבל לצד זה יש הרבה מהבוגרות, ואני אישית משתתפת בטרק 1.5, שהוא תהליך מתמשך כבר שנתיים. אני הייתי חלק מהקבוצה, מהמשלחת, אני עדיין במשלחת הישראלית, כולם היו גברים ואני הייתי האישה היחידה. במשלחת הפלסטינית היו ועדיין 8 אנשים, 3 נשים מהן, 2 מהן שרות לשעבר, אז המשלחת הפלסטינית ממש מביאה את הקול של הנשים, והמשימה שלי הייתה במשלחת הזו, ועדיין אני חושבת שהצלחנו במקום אחר עכשיו, זה להביא יותר נשים למשלחת הישראלית, כי הרגשתי שוב ושוב ושוב, כמו שאת העלית היום דורה בצורה ממש יפה, זה צורך שעלה, שיש פער בין התוכניות הקיימות לבין הצרכים והחיים האמיתיים של חצי מהחברה של הנשים. ואז ניסיתי כל הפעם להגיד שאנחנו רוצות תוכנית שמביאה את הקול שלנו והקול של המציאות, כי אני במשלחת הזו מצאתי את עצמי בכובע של האישה הערבייה והיהודיה בישראל, ולא האישה שמייצגת מיעוט, אוקיי? לא הבאתי את הקול של המיעוט, כי ראיתי שהקול של אנשים ממש חסרים בכל חודש,
במפגשים של המשא ומתן הלא פורמלי הזה. והיום הצלחנו להגיע שיש לנו 50-50 במשלחת, ונשים מדהימות מישראל, מהממות, שיש להן היסטוריה ובקיאות וניסיון בעולם הדיפלומטי, וזה חלק מהאדבוקסי שעשינו באית"ך מעכי יחד עם המשלחת שלנו. ברמה אחרת אני עובדת, אתן מכירות את העבודה של נטע ונידה, העבודה ממש מהממת, משמיעות ברמה בינלאומית על החשיבות של מעורבות של יותר נשים במשא ומתן ובהחלטות של שלום וביטחון, ומשתתפות גם בכנסים ואירועים וגם בהכשרות. עכשיו אני לצד זה עובדת בכובע של המשלחת, לקחתי על עצמי משימה להביא את הקול שלנו גם ב-CMCC ו-The Board of Peace, מועצת השלום, ששם אין נשים ואין הטמעת חשיבה מגדרית, וגם בקומיטי עצמה וגם the day after עזה וגם ב-21 לטראמפ פלן, אין שם נשים, אין שם מגדר. אז הצלחתי יחד עם 3 גברים מהממים, אסור לנו לציין את השמות שלהם, לשכנע אותם שצריך לעבוד ולהביא את הקול של הנשים, ועכשיו אנחנו בשלב מאוד מתקדם, ושלחנו גם מסמך ופנייה למועצת השלום וגם פה לקריית גת ב-CMCC. הדברים האלה היה לנו אסור לשתף את החברים בעבר, עכשיו היה מותר, אז לכן שיתפתי. רק מי שלא יודע, את ה-CMCC זה בעצם המפקדה של בקריית גת שמובלת על ידי ארצות הברית. כן, אני רוצה רק לשאלה אחת, משהו שמאוד כואב לי, אני מאוד מאמינה במגוון, ואנחנו עשינו את התוכנית של 1325 והקמנו את פורום 1325 להסכם מדיני במטרה לשותפות בין הארגונים, והקולות שנשמעים הם קולות שהיה חשוב ליצור שם גיוון, כי יש לנו בפורום 1325 מגוון של נשים, ואני קוראת לך ומבקשת ממך לתת לנו גם את האפשרות להיכנס למקומות האלה, כי אני עשיתי ונאמר לי שהכניסה היא דרככם. אז אני אשמח שתהי יסמין עכשיו בעצם מקדמת את פורום 1325, אז אני מבקשת ממך, בבקשה, שבוא נעבוד על שיתוף פעולה, כי באמת אם יש ארגונים מסוימים, כולל האו"ם, שאתם רשומות שם, וגם נשים עושות שלום, ולכן ניתן את הכניסה, אז בואו נעשה את השיתוף פעולה, וגם נגוון את הכניסה לנשים המדהימות שבאמת פועלות פה. בשמחה רבה. אנחנו קרובות לסיכום, ואני רוצה בכל זאת לתת, ראיתי גם שדניאלה שהרמת יד לפני כן, וגם הזכרתם לי הצלחה מסחררת, שיתופי הפעולה הם נבנים גם דרך קבינט הנשים, שעוד לא את הכל אפשר לספר, אבל יוזמה מצוינת שיצאה דרך קבינט הנשים, והייתה בעצם רעיון של שרון דולב לפנות בשם נשות ישראל לנשיא לבנון, בשיתוף פעולה עם שאר ארגוני הקבינט, שזה כולל גם את אית"ך מעכי וגם את נשים עושות שלום. גם הצלחנו להגיע לנשיא במכתב שעונה לקריאה שלו לקהל בישראל לקדם שלום, וגם קיבלנו הכרה במכתב הזה, ואפילו איזושהי פנייה שאנחנו מקוות שתבשיל לקצת יותר. אז הצעדים הם באמת, אנחנו צעד צעד מוצאות את עצמנו ומזיזות את עצמנו קדימה. כמובן שהאתגרים עוד רבים בהקשר הזה. דניאלה, את רצית להגיד? אני אגיד ממש בקצרה, כי אני חושבת שגם חנן הציגה את הדוגמה הטובה ביותר למה שאני רציתי להגיד מבחינת איזה פעולות ניתן וצריך לעשות. אז ציינתי את זה קודם, זאת אומרת, אחד הדברים שאנחנו צריכים לעשות עכשיו זה להכניס את החברה האזרחית לתוך תהליכי העומק האלו. זאת אומרת, כשאנחנו מסתכלים על השיקום זה הדוגמה הכי חזקה כרגע, לאיפה התפקיד של כולנו פה בזום הזה, להשפיע ולהכניס את המנגנונים האלה של, סליחה, אני לא זוכרת מי שאמרה את זה, אבל של די-אסקלציה, של
של שיתוף הקהילה המקומית, של הכנסת נשים לתוך השיח. זאת אומרת, כשאנחנו מסתכלים על ההסכם שהיה עכשיו בלבנון, שאנחנו מתחילים לעשות איזשהו תהליך של החזרת השטחים בדרום לבנון לממשלת לבנון, זה פתרון צבאי שאנחנו רואים שאנחנו מעבירים את זה מול ממשלת לבנון, אבל אם אנחנו לא נעשה את זה ביחד עם איזשהו מנגנון אזרחי, שיתוף פעולה עם הקהילה המקומית שם, הדברים האלה ייפלו. אז אנחנו צריכים לנצל את הכוחות הללו ואת המוטיבציה במיוחד של הקהילות בגבול הצפוני של ישראל, כדי לוודא את היציבות ארוכת הטווח של האזור הזה. אז זה ממש חשוב, ואני אוסיף עוד איזה נדבך אחד של שיתופי פעולה כלכליים. דיברנו קצת על שיתופי פעולה אזרחיים, אבל יש הרבה פוטנציאל בשיתופי פעולה כלכליים. זה מושג שהוא הרבה יותר זמין ככה לאוזן הישראלי. קודם, אני חושבת שזה הייתה מיכל, שאלה מה זה פסגות הנגב 2 ועמק. אז פסגות הנגב הייתה ועידה ב-2022 לפני המלחמה, ככה לשיתוף פעולה אזורי. אנחנו אומרים צריך להמשיך להביא את זה, נושא מאוד מרכזי שהיה שם זה שיתוף פעולה של איימק, שזה מסדרון כלכלי, שהפוטנציאל ההכנסה שלו, זאת אומרת הפוטנציאל שלו קודם כל זה לחבר את כל האזור במסגרת של חיבורי אנרגיה ותשתיות, וכשאנחנו מסתכלים על הדברים האלה, כשאנחנו אומרים אוקיי, איך אנחנו יכולים ליצור מסדרון כלכלי של תשתיות ואנרגיה, בתוך זה נבנה גם הקונספט הביטחוני, זאת אומרת זה הבסיס, זה איזושהי דרך גם לאיזשהו שיתוף פעולה, שמאוד חשוב להסתכל עליו, כמובן מים, פתרונות עם ירדן, זאת אומרת יש הרבה דוגמאות מאוד מאוד טובות, איך אפשר לנצל פתרונות שיתופי פעולה כלכליים, גם ליצור ביטחון ארוך טווח. זאת אומרת, יש הרבה עשייה שהיא כבר בשטח, יש הרבה עשייה, באמת העמק זה דוגמה מצוינת שהדיון הוא על השולחן, האם ישראל תהיה חלק מזה או לא, וכמה חלק מזה. זאת אומרת, אם מישהי בתחושה שאנחנו מדברות כזה גבוהה גבוהה ובאוויר, ויום אחד זה ממש פה. זאת אומרת, האינטגרציה מתחילה לקרות. אנחנו אמנם אולי האזור הכי פחות integrated על פני הפלנטה, אבל הדיבור על הצורך והפוטנציאל הוא כאן, והוא גם, הוא קורה מכורח הנסיבות בהרבה מובנים. אז השאלה באמת. נכון, ואני רק אזהיר שהוא כאן, אבל אנחנו עלולים לפספס אותו. האם אנחנו נהיה חלק באמת ספציפית, כן. אם אנחנו לא נראה שינוי, במיוחד מהצד הסעודי, והדרישות הסעודיות לראות התקדמות בזירה הפלסטינית, אנחנו עלולים למצוא את עצמנו out of the game. אנחנו מאוד מאוד קרובים לזה, אז ממש צריך לדחוף. אני אתייחס רגע גם לשאלה שעלתה בצ'אט, ואז נירית, נראה לי, אני אקח את השאלה שלך וכבר נסכם. לגבי מפלגות שמוכנות לשים את הנושא של שיתוף פעולה אזורי בקמפיין. אני עוד לא ראיתי כזאת. אני חושבת שיש חשש גדול מלדבר על הסכמים מדיניים שהם אמורים להיות ברורים מאליהם בתוך האסטרטגיה שלנו. ואני חושבת שזה נושא שכל כך הושחר, שמפחדים להתייחס לזה. גם תכף ניכנס ממש לקמפיינים של בחירות ונגלה. אבל מה אנחנו יכולות לעשות זה להתחיל לשים את הנושא הזה לשולחן ולדבר אותו ולבוא בדרישות לגביו. אז אני רק אוסיף שנייה לשאלה הזו, כי היא שאלה סופר חשובה. קמפיינים, אני שמה את הקמפיינים בצד, כי האוף של ככה קמפיין בחירות הוא שונה קצת ממה שקורה מאחורה, אבל אני יכולה להגיד שאני מכירה הרבה ארגונים שפועלים רבות עכשיו, על מה הדברים שצריכים לקרות ביום שתהיה ממשלת שינוי. אז יש, אולי זה לא נאמר באופן פומבי, אבל הרבה קורה מאחורי הקלעים. נכון, וגם מפלגות שמאחורי הקלעים חושבות על זה, גם אם הן לא מדברות את זה. אני לא מצפה מאייזנקוט, שפתאום דיבר על הגרעין האיראני, לדבר עכשיו על דברים חשובים, אני אפילו לא מצפה מהדמוקרטים. אני כן מצפה מאיתנו להיות מוכנות ליום שאחרי. בדיוק.
בדיוק. זו הנקודה. נירית? אני רציתי להגיד שבעיניי הנושא הכי בוער אחרי 3 שנים המזעזעות האלה זה השיקום הנפשי של כל תושבי האזור, כל תושבות האזור, ובלי שיקום נפשי ובלי טיפול בטראומה הפרטית והקולקטיבית, לא נוכל להתקדם לשלום, לא נוכל להתקדם לבניית אמון בין החברות, ובעיניי השאלה שצריך לשאול את המנהיגים, את מי שיוצא לנו לפגוש, זה איזה צעדים בוני אמון הם מוכנים לעשות בהנחה שהם מפחדים מנושא השלום. כאילו כדי לקדם את התהליך ולגרום לשני הצדדים להרגיש שנעשים צעדים לקראתם שיאפשרו דיאלוג וחלוקת משאבים הוגנת ושיח שוויוני. זאת בעיניי משימת העל שלנו. זה שיח שאנחנו כל כך רחוקות ממנו גם. זאת אומרת, הוא כל כך לא מדובר אפילו ברמת הטראומה בתוך החברה בישראל, ש... והוא גם כל כך אינטואיטיבי לכל כך הרבה נשים. אני רוצה, אני יכולה להפריע רגע? בטח, בטח. אתן זוכרות כשהיה בחירות ישירות לראשות הממשלה, ואמנון ליפקין שחק התמודד כמועמד עצמאי מרכז, וכשהוא רק הכריז על ההתמודדות שלו, אני אמרתי, אני לא מצביעה לגנרל, כאילו שברק לא, ובטח לא לאיש מרכז, אבל הסקרים שלו הרקיעו שחקים, עד שהוא התראיין, וברעיון הראשון שהוא נתן, שאלו אותו כל מיני שאלות, ואז שאלו אותו, מה הדבר שהכי חשוב לך כראש ממשלה? והתשובה שהוא נתן, הייתה הסיבה שבגללה אני החלטתי להצביע עבורו, אבל הסיבה שבגללה הוא נפל בסקרים, ובסוף ירד מהתמודדות, אם אני זוכרת נכון. הוא אמר, אני הולך ברחוב, ואנשים כאן לא שמחים. אני רוצה לראות אנשים מחייכים. והגחיכו את זה מכל הכיוונים. אבל גם זה חלק מהתפקיד שלנו. הגיע הזמן שנטמיע בעצמנו קודם כל את האהבה שיש לנו לעצמנו ולאנשים שחיים פה באזור, שנסתכל על זה דרך שם, שנעיז לדבר אותה, את האהבה הזאת, את הרצון שאנשים, יהיה להם טוב. אנשים כאן שכחו שזאת אפשרות, ואני לא יודעת, אין לי את כל הפתרונות על איך מנכיחים את זה בשיח, אבל גם זה משהו שאני מצפה מאיתנו לחשוב עליו, כשאנחנו חושבות על ביטחון ועל שלום ועל הסדר. היא צורה מצוינת לסיים איתה, כי קודם כל אני רוצה להודות לכן, כל אחת מכן, בטח גם מי שהצטרפה. אבל תודה לכן, כי זה מפיח בי תקווה ונותן לי השראה, ויש עוד נשים נהדרות בפורום ובקבינט ובעשייה הזאת בכלל, שקמות כל בוקר ובתחום העשייה שלהן מנסות לייצר פה עולם טוב יותר. וזו לא מילה גסה. זאת אומרת, זה שאנחנו בכלל צריכות להסביר שכן, צריך לקום בבוקר ולעשות את העבודה המלוכלכת הנחוצה, כדי שנוכל לחיות פה בשלום ובביטחון אמיתי, וביטחון הזה הוא כולל אוכל ומים, ולא להירצח ברחוב, והיכולת לראות את בני המשפחה שלי, וכן הלאה. מסתבר שאנחנו צריכות לדבר את זה. אז תודה לכן, ותודה שדיברתן את זה. תודה לכם. תודה לכולם ותודה ליסמין. תודה רבה. באהבה רבה. ביי חברות, שיהיה לילה טוב. לילה לילה טוב. טוב. טוב.